מעלה אדומים, בכל בתי הספר היסודיים, מקבלים 5 תחומי עניין. מרכזים שעוברים מבית ספר לבית ספר. 5 המרכזים הם אומנות, תיאטרון, טבע וסביבה, סייבר ומנהיגות. אז הפרויקט הזה של הקופסאות האלה נקרא סיפור בתוך קופסה. המטרה שלהם הייתה לספר סיפור כלשהו בתוך קופסה. זה יכול היה להיות חלום שהם חלמו, זה יכול להיות סיפור דמיוני שהם המציאו, זה יכול להיות סיפור אמיתי מהחיים שלהם או מהחיים של מישהו שהם מכירים. וככה זה היה להם הכוונה, אבל באמת היה להם את כל החופש ביטוי לעשות את מה שהם רוצים. אני עשיתי עבודה על ההורים שלי, שהם בדייט על חוף הים. ועשיתי גם שקיעה עם צבעי מים. השתמשתי בעיניים זזות, בדבק. השתמשתי בבריסטולים ממוחזרים וצבעי מים, ולמדתי מהפרויקט שלא חייב להשתמש גם רק בדברים אמיתיים, אפשר גם למחזר דברים. עשינו את מלחמת העולם השנייה. אני מאוד התרגשתי לראות ושמחתי לראות את התהליך שהתלמידים עברו, מה הם לקחו מהמיזם לעצמם, ובעצם שזה נתן להם ביטחון עצמי, העצמה אישית והשיתוף פעולה בין כל הצוותים פה. השנה נכנסנו ל5 בתי ספר במסגרת קרן קרב, שבהם לימדנו תכנות לילדים בכיתה ו'. הילדים למדו לבנות משחקים, מכוניות על שלט, כל מיני רמזורים, כספות, ממש באמצעות שורות קוד מובנות כאלה. במחצית הזאת התלמידים עברו מסע בדרך למנהיגות. הם זיהו בתוך עצמם את התכונות ואת החוזקות שיש להם. בפרויקט בעצם למדנו תחום מדע חדש שמשלב בין ביולוגיה לטכנולוגיה, שזה בעצם ביומימיקרי. המשמעות זה להמציא המצאות חדשות בהשראה של בעלי חיים, יצורים חיים, צמחים. אחד מהז'אנרים, אחד מהסוגות, זה תיאטרון קומדיה דל ארטה, שהוא תיאטרון של מסכות, כפי שאתם רואים, שבו הילדים בעצם לומדים איך לעשות כל מיני דמויות. נגיד, אם עושים את קפיטנו, שלום, אני קפיטנו, בן קפיטנו, שהוא דמות של חייל מאוד מאוד חזק, שהוא חושב שהוא חזק, והוא בעצם פחדן. דרך הדמויות האלו, אחד, הילדים קצת לומדים איך להיות בבמה ואיך לשחק, והדבר השני זה עוזר להם לביטחון העצמי, כי פתאום הם צריכים להופיע מול החברים והחברים מאוד אוהבים. והדבר השלישי והפחות שהם פחות שמים לב אליו, שכל הדמויות הן קצת מצחיקות, ובעצם זה הם לומדים שזה לא כל כך נורא להיות עם תכונות קצת פחות טובות, ואפשר ללמוד לצחוק עליהם ואפילו להכיל אותם ולהפוך אותם ליתרון.